קבלת החלטות משותפת בנויה על שותפות, על תלות מבחינה של יצירת ידע, החלפת ידע, שימוש בידע. בניגוד להנחות על הסטיגמה שדיברנו עליהן ושקיימות במרחב שלנו, כולל המרחב של בריאות נפש, יש גם תהליכים של שינוי חיובי. זה אחד הדברים המעניינים, שאנחנו חיים כל הזמן בעולם של ניגודים, שחלק מהם בעצם יוצר שינויים טובים. ההנחה של קבלת החלטות משותפת היא ששני הצדדים יש להם מה לתרום. אני עוסקת בתחום של קבלת החלטות משותפת בבריאות נפש בעשר השנים האחרונות, בצורות שונות, ואחת מהצורות האלה אני אביא היום. אבל ההנחה הבסיסית היא ששני הצדדים יש להם מה לתרום, והתרומה שווה מבחינה ערכית. אנחנו חיים בחברה שמעדיפה סוג אחד של ידע על סוג אחר, ואנחנו לא יכולים להתעלם מזה. חברה שבה ידע מדעי נחשב לטוב יותר מאשר ידע חווייתי. המתמודדים מביאים איתם בעיקר ידע חווייתי, אנשי המקצוע סומכים עליהם שיביאו את הידע המדעי. אני לא רוצה להיכנס כרגע לפלוסים ומינוסים של שני סוגי הידע, כי אין לנו בדיוק את הזמן, אבל אני רוצה לציין שבחיי היומיום שלנו אנחנו משתמשים בידע חווייתי לקבלת החלטות גורליות בחיינו. הדוגמאות שאני בדרך כלל מביאה זה להתאהב במישהו או במישהי ולבחור בהם כשותפים לחיים, או באנגלית אנחנו משתמשים במושג של falling in love and she fell pregnant. אנשים נופלים לתוך. זה התיאור של הידע החווייתי, כן, בחברה שלנו. מצד שני, כפי שאני אומרת, החלטות גורליות מתקבלות דרך ידע חווייתי. במסגרת של בריאות הנפש, התפיסה של הצורך בקבלת החלטות משותפת היא שהידע החווייתי לא נמצא בידי הקליניקאים, והם זקוקים לו, אם הם רוצים באמת להבין את העדיפויות של האדם, מה המחסומים שהוא עובר איתם. ולעומת זאת, הם כמובן אמורים להביא את הידע המדעי, וההנחה היא שיש כאן תלות הדדית, כן, שלא תמיד מכירים בדרך אגב. ברור שמבחינה אתית, אנשים צריכים להיות מעורבים תמיד בהחלטות שקשורות לחייהם. זה לא תמיד קורה. דווקא בבריאות הנפש יש חלק של החלטות שנעשות על ידי אנשים אחרים, כמו לגבי צווי כפייה או שימוש בתרופות נגד רצון האדם. אבל אנחנו צריכים להכיר בזה שהשאיפה שלנו צריכה להיות לזה שכל החלטה עליי, אני אהיה שחקנית ראשית. לא היחידה, אבל אני אהיה שם. פטרישה דיגן דיברה על פיתוח של רפואה אישית, פרסונל מדיסין, שכתיאור של האסטרטגיות של הידע החווייתי. אני יודעת מה עוזר לי כשאני במצב משבר. אני מניסיון חיי, כן. וכאשר הפער בין הידע האישי הזה לבין מה שאנשי המקצוע מציעים לי הוא יותר מדי גדול, יש סיכוי גבוה שזה לא יפעל. לא ההצעה של אנשי המקצוע ולא מה שאני חושבת שאני מעדיפה. כך שצריך להגיע להסכמים כל הזמן. מצד שני, להגיע להסכם שאנחנו לא מסכימים, זה צעד מאוד חשוב. אם אפשר לנמק את הסיבות לאי הסכמה, ואם אפשר לחיות בכבוד הדדי. כן. אני יודעת שזה לא כל כך פשוט,
אם יהיה זמן נגיע לזה. יש כאן סיכום ממחקר די גדול שנעשה באנגליה על האימפקט, על ההשפעה האפשרית של קבלת החלטות משותפת. זה לא שיש לנו את כל המחקרים שהיינו רוצים שיהיו לנו, אבל הסך הכל הוא שמה שקורה בתחום הזה, כאשר יש תהליך של קבלת החלטות משותפת, הוא מבטיח. ויש לכם כאן כמה צורות של עלייה בידע, במעורבות, בשביעות רצון, בביטחון עצמי, וביכולת לתקשורת של שני הצדדים. למה זה לא עובר? סליחה. אוקיי. יש systematic review של קבלת החלטות משותפת שנעשה ב-2014 של אנשים מארצות שונות, ובפעם הראשונה עבדו גם על הנושא של אנשים שהם במעמד חברתי פחות שווה מאחרים, אנשים שחיים בעוני, ארצות שאנשים חיים בעוני. ומה שמעניין כאן, שהמחקרים שנעשו מראים שלמעשה קבלת החלטות משותפת עוזרת יותר לאנשים שנמצאים במעמד נחות יותר. שוב פעם, אין לי זמן לדבר על זה, אבל זה פן שכדאי להסתכל עליו וכדאי לחשוב עליו. יש כמובן מחסומים בקבלת החלטות משותפת, שהמחסום המרכזי הם הגישות של אנשי המקצוע, שבחלקם מבטאים גישות חברתיות, אבל לצערי הרב רוב המחקרים שבהם משווים את הציבור היום, הציבור הכללי, לאנשי המקצוע, בארץ שבה אני חיה כבר הרבה שנים, באנגליה, מראה שיש שינוי לטובה בגישה של הציבור, ואין שום שינוי בדעות שליליות של אנשי המקצוע. זה מחייב אותנו למחשבה, ששוב, אין לי בדיוק זמן להיכנס אליה, אבל כדאי לזכור שבתהליך של קבלת החלטות משותפת, יש צורך בשיתוף כל הזמן, צורך בהחלפת אינפורמציה, הערכת אינפורמציה, הרבה פעמים לתת כלים לאנשים איפה להשיג את האינפורמציה המיימנה יותר ואיך להעריך אותה, וכמובן בנייה של ביטחון עצמי בביטוי של מה שיש לאדם שנמצא בתפקיד של הפציינט להגיד, או מה שאנחנו באנגלית קוראים לו positive assertiveness, או איך ללמוד להגיד לאנשים את מה שאני רוצה להגיד, גם כשאני כועסת, בצורה שהם יכולים לשמוע אותה. זאת אומנות, כפי שכל אחד מאיתנו יודע בכל מיני מצבים. אוקיי. רוב המחקרים מראים שהמתמודדים רוצים להשתתף בקבלת החלטות משותפת, לעומת זה שחלק מאנשי המקצוע בדיסציפלינות מסוימות, יותר בפסיכיאטריה מאשר אצל אחיות או מרפאות בעיסוק או עובדים סוציאליים. אבל יש מיעוט שלא רוצה לקבל החלטות, שמעדיף שאנשי המקצוע יקבלו את ההחלטות. זה כמובן קשור להנחה שלהם שאנשי המקצוע יודעים טוב יותר מה מתאים להם, ואולי זה קשור לסוציאליזציה שאנחנו נותנים לכל האנשים בעולם שבמעמד של פציינטים, כולל ברפואת משפחה. אף על פי שנעשים היום כל מיני ניסיונות לתת לאנשים את ההזדמנות לדבר, לשאול שאלות, זה עדיין לא כל כך פשוט. Okay. יש אבל גם כלים ודרכים לשפר את המצב. ואנחנו לומדים חלקית בבריאות הנפש, אנחנו לומדים ממה שקורה גם ברפואה פיזית, עם אנשים שיש להם מחלות פיזיות, שלמעשה קבלת החלטות משותפת פותחה שם, ואחר כך הוא עברה לתחום של בריאות נפש.
חשוב להגיד שסך הכל המידע שיש לנו על קבלת החלטות משותפת מראה שהאנשים יש לזה תרומה חיובית ואין בזה שום נזק. יש חלק גדול מהקליניקאים שמפחדים שזה מזיק לאנשים, כי אנשים לא יודעים לבחור מה טוב בשבילם. אחת התוצאות היא במצב הזה שאנשים לא באים ומספרים לקליניקאים מה הם באמת רוצים ולמה הם לא משתמשים בטיפולים שמוצעים להם. אולי אם אנשים יתחילו לדבר בצורה גלויה יותר, שמתאפשרת על ידי קבלת החלטות משותפת, זה יהיה יותר אפשרי. אני רוצה עכשיו לעבור לשתי דוגמאות של וידאו שאנחנו הכנו בשלב האחרון. בשנת 2012 הכנתי שורה של וידאו עם חברים לפרויקט שהיה לנו בקיימברידג'. אגב, אני גרה בקיימברידג', לא בלונדון. גרתי בלונדון 16 שנה, אבל אני גרה בקיימברידג' למעלה מ-16 שנה. הכנו שורה של וידאו להתחיל את הדיון בקבלת החלטות משותפת, את כל התהליך של ההכשרה. עשינו הכשרה במקביל לאנשי מקצוע ולצרכנים, כשבכל קבוצה, כולל של אנשי המקצוע, היה תמיד זוג של המכשירים, איש מקצוע ומתמודד שאוכשר להיות מאמן. אנחנו השתמשנו בשחקנים כי חשבנו שזה יהיה מסובך מדי וגם לא אתי מבחינה של שמירה על סודיות אישית להשתמש בסיפורים אמיתיים כשנבקש מאנשים שהסיפורים קרו להם להיות בווידאו. זה היה ב-2012, הווידאו מילאו את תפקידם, הם אפשרו להתחיל לדבר על בעייתיות ומה זה קבלת החלטות משותפת. ב-2018, יחד עם חברה לעבודה שהיא מתמודדת, שגם הפכה להיות חוקרת, התחלנו לחשוב מחדש שאנחנו בעצם רוצות לשמוע מהצרכנים והמתמודדים מה החיובי שהם חווים בקבלת החלטות משותפת. פחות על הבעייתיות ויותר מה נראה להם כחיובי. יחד עם אנשי מקצוע נוספים, יזמנו פגישה שבה היו 50 מתמודדים, הצגנו לפניהם את מה שאנחנו רוצים לעשות, כולל האפשרות להשתמש בשחקנים. התגובה ב-2018 הייתה מעניינת, התגובה הייתה חד משמעית, כמעט מכל הצרכנים. אנחנו לא רוצים שחקנים, אנחנו רוצים לשחק בסרט שלנו עלינו לבד. כי מה שיש לנו להגיד הוא הרבה יותר אותנטי מאשר לשחקנים, ואנחנו לא מתביישים במה שקרה לנו. בעקבות זה, אנחנו קיבלנו את הטיעון הזה, חשבנו עליו וקיבלנו אותו. ובסופו של דבר, 5 מהם התנדבו לספר על קורות חייהם, על איך, על הניסיונות החיוביים עם קבלת החלטות משותפת. כולן היו נשים, גם במפגש היו רק 50 נשים. שוב פעם, אין לי מקום להיכנס לזה, אבל זה נראה לי מעניין להסתכל לשאלה של מגדר. ומי בא, ומי מפתח יותר, ולמה וכולי. אוקיי, עם 5 האלה אני רוצה להביא שתי דוגמאות. מי שהשתתף אגב, זה היה כאילו מין פאנל, זה היו 5 הנשים האלה, המתמודדת חוקרת, 2 פסיכיאטרים שהיו הגברים היחידים חוץ מהטכנאי, ואני. המקרה הראשון הוא של ג'ואנה, זה שמה אמיתי, היא מוכנה שאני אגיד את שמה אמיתי. היא בשנות ה-40 שלה, היא באה לאנגליה מארץ אירופאית אחרת, למדה באוניברסיטה, לא גמרה כי היה לה משבר פסיכוטי, והיא חיה על תרופות מאז, זה למעלה מ-10 שנים. אחרי ההחלמה שלה, שהייתה די ארוכה, היא הפכה להיות מסנגרת בתחום בריאות הנפש. היא עובדת ביחידות שונות כמסנגרת.
זאת אומרת, היא מייצגת את האינטרסים של המתמודדים, מדברת איתם, באה איתם וכולי. במיוחד היא עבדה בתחום של עבודה עם אנשים צעירים. היא גם נמצאת בפסיכותרפיה בתקופות שונות של חייה, ויש לה מחלה פיזית שהיא מעולם לא דיברה עליה, אבל היא מזכירה אותה כמשהו שמצריך טיפול מתמיד. אני מכירה אותה כל השנים האלה, אני ראיתי אותה לא במסגרת של טיפול. מאז שהיא הגיעה אליי כסטודנטית שנכשלה, כן. היא נישאה לפני שנתיים למישהו שהיא חיה איתו, והם שניהם רצו ילדים. כשהיא ידעה שהיא בהיריון, היא התחילה לחשוב האם היא תמשיך לקחת את התרופות הפסיכיאטריות או לא, כי תמיד יש את האפשרות שהתינוק ייוולד עם תלות בסמים. היא הייתה בטיפול של כמובן פסיכיאטרי, אבל היא גם הייתה בטיפול של הצוות של הפרינטל, כן, של נשים בהיריון. ושני הצוותים האלה יעצו לה להמשיך להיות על תרופות. היא ובעלך חשבו על זה, דיברו על זה, והחליטו שהיא לא הולכת להישאר על התרופות. שהרבה יותר חשוב לה שהילד לא ייוולד, או הילדה ייוולדו עם התלות. במקביל, היו לה גם בעיות בעבודה, כי היה שינוי של מי מנהל את העבודה, והיא מאוד התקשתה לקבל את השינוי הזה. יומיים אחרי שהילד נולד, בלי שום תלות, היא החליטה להתחיל מחדש לקחת את התרופות הפסיכיאטריות. ההחלטה הזו אמרה שהיא לא יכלה להעניק את הילד, וזה היה לה נורא חשוב שהילד יקבל חלב אם. השירות, במיוחד השירות הפרינטל, התגייס לעזור לה להשיג חלב אם מנשים אחרות באזור, והם הצליחו להשיג חלב אם לחצי שנה. זה נראה לי הישג פנומנלי. חלק היא שילמה בעצמה, היא ובעלה במצב שהם יכולים להרשות לעצמה משלם, אבל חלק השירות שלהם. אני ראיתי את הילד לפני שבועיים, בדיוק לפני שבאתי כאן, הילד מקסים, מה אני אגיד לכם? הוא כל כך, זאת אומרת, זה ילד שרוצים להיות איתו, שרוצים לחבק אותו, שרוצים לתת לו, מאוד סקרן, כן. הוא אגב לא חולה בכלל, והיא חושבת שזה בגלל חלב האם, כמובן. אוקיי. היא הצליחה להישאר ביחסים טובים עם הצוות הפסיכיאטרי ועם הצוות השני, אף על פי שהיא לא קיבלה את דעתה. זאת אומרת, זו דוגמה של להסכים, לא להסכים. ואחת השאלות המעניינות זה למה הם הצליחו כולם להישאר ביחסים טובים. יכול להיות שזה בגלל מעמדה כמסנגרת, יכול להיות שהעובדה שהיא הייתה בפסיכותרפיה וכולם, קברת שעיר קטנה, כל אחד יודע אם היא הייתה בפסיכותרפיה, יכול להיות שגם לזה זה קשור, אבל זאת העובדה שהיא נשארה ביחסים טובים עם כולם, וכולם קיבלו את הזכות שלה להחליט. היא אגב נראית גם, היא נראית טוב, מאז שהילד נולד היא גם נראית הרבה יותר טוב. אוקיי. אני רוצה לעבור למקרה השני של ג'זמין. ג'זמין היא אישה צעירה בת 27 עם מספר מאוד גדול של אשפוזים קודמים. היו לה 7 שנים של כניסה ויציאה, בעיקר בגלל ניסיונות התאבדות, ויש לה הבחנה של severe borderline personality disorder. הציעו לה להיכנס למחלקה סגורה לשנה אחת בכדי לאפשר לה ללמוד לחיות בצורה יותר עצמאית אחר כך. היא קיבלה את ההצעה מפני שהיא הייתה מאוד לא מרוצה מהאשפוזים הקודמים ומהמשטר שהיה בהם. אחת הדוגמאות שהיא נתנה שבאשפוזים הקודמים בחלק מהם אסור היה לה להיות בחדר שלה במשך שעות היום, כי היה פחד שהיא תעשה ניסיונות התאבדות אם היא תהיה לבד בחדר. אבל מה המשמעות שאת לא יכולה להיכנס לחדר שלך רוב שעות היום? זו שאלה אחרת, כן.
ברגע שנכנסה למחלקה הסגורה, הורידו לה את צו הכפייה. וכשהיא סיפרה את זה, אנחנו ישבנו עם הפסיכיאטר שהוריד את צו הכפייה, שהוא ראש המחלקה, ישב איתנו. ואני שאלתי אותו האם זה לא היה סיכון גדול. הוא אמר, כן, זה היה סיכון גדול. אנחנו עושים את זה עם כל אחד, כי אנחנו חושבים שזה סיכון שחשוב לקחת אותו. הוא מאפשר לאנשים להסתכל על עצמם בצורה אחרת. הוא נותן להם את האפשרות להרגיש שהם אחראים באמת לגורלם. לא לבדם, אלא עם אנשים אחרים, אבל האחריות המרכזית היא שלהם. זה אומר להם שאנחנו סומכים עליהם. המחלקה הזו, שכולם, כן, הם עושים את זה עם כל אחד מי שנמצא שם, יש לה, אף אחד לא נעלם, כל אחד חזר, כל האנשים שיוצאים חוזרים. זאת אומרת, זה סיכון מחושב, אבל זה סיכון שמצליח. כי אם אנשים יוצאים וחוזרים, אנשים עם הפרעות אישיות שידועים בזה שהם לא בדיוק תמיד נשמעים למה שנאמר להם או למה שהם אומרים שהם הולכים לעשות. אז כנראה יש אווירה שמעודדת את זה, והורדת צו הכפייה היא הצעד הראשון בכיוון הזה. אחרי זה, היא גם דיברה על זה, היא אמרה, אני הבנתי בפעם הראשונה שאני באמת אהיה אחראית למה שיקרה לי, יותר מכל אדם אחר. אבל היה לי טוב שאני לא האחראית היחידה, שיש גם אנשים שותפים. היא הייתה בטיפול של Dialectical Behavioral Therapy, אינדיבידואלי וקבוצתי, ובשלב מסוים, כשהיא הרגישה צורך לחתוך את עצמה מחדש, המטפלת אמרה, תנסי לשים קרח, חתיכת קרח קרה, במקום שבו את רוצה לפגוע בעצמך. כפי שאולי אתם יודעים, אנשים פוגעים מפני שהם מרגישים שהם לא מרגישים כאב, והם במתח והם רוצים לשחרר את הכאב. והיא ניסתה, ולא היה לה שום צורך להתאבד מאז. היא הייתה מאושרת, פתאום עם החוויה הזו, שהיא מצאה דרך לשלוט, שמאפשרת לה להמשיך בחיים הרגילים. היא אחרי זה הגיעה להחלטות משותפות, מתי היא יוצאת, לאן היא יוצאת, מה היא תעשה בחוץ. והיא מאוד גאה בזה שהיא דיברה בכינוס של 300 אנשים לפני זמן קצר על מה שקרה לה. אני רוצה לסכם ולומר שהדוגמאות לפי דעתי מראות לא רק את היכולת של אנשים להשתתף בתהליך קבלת החלטות משותפת, אפילו אחרי שנים של סוציאליזציה במסגרת הפסיכיאטרית, אבל שהן גם מאפשרות את הרמה הרבה יותר גבוהה של אחריות אישית, של קבלת אחריות אישית, והערך המשחרר והמעצים של היכולת הזאת. הטכנולוגיה של קבלת החלטות משותפת היא מאוד פשוטה. אין צורך באמצעים טכנולוגיים. יש צורך אבל בתהליך, בכבוד הדדי, בברית טיפולית, הקשבה ושיתוף של ידע. תודה רבה על זה שהקשבתם לי.